לסרטון באמת יוצא דופן. אני מתרגשת להכריז עליו. אחרי למומחה שיפוצים וצביעות בשם אריה פולש. זה באמת סרטון יוצא דופן. אני שם את הסטמפה שלי. אנחנו נשמע את השם שלו עוד הרבה, אני מקווה. הוא נותן את נשמתו על מנת להזהיר אותנו מפני, שים לב לרר, צביעת אמבטיות בהתזה. אבל הוא עושה את זה ממש משכנע. אתה מוכן? בהחלט. שים לב. אנחנו פה רואים אמבטיה שעברה צביעה בהתזה. אני חזרתי אלף פעמים בכל הסרטונים שלי. אסור לצבוע בהתזה. ריבונו של עולם. נכנס מפה, יוצא מפה. הסברתי וחזרתי והסברתי וחזרתי. אסור לצבוע בהתזה כי זה מתקלף. רבותיי, אל תצבו את האמבטיה, תשאירו אותה במצב הקיים. תעשו לי טובה. אתם לא רוצים לצבוע, אל תצבו. כי אתם עושים יותר נזק. תסתכלו מה קורה בהתזה. תסתכלו. תראו איך זה מתקלף. תראו איך זה מתקלף. כמו נייר. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? אנשים עוד מתגאים בזה? רבותיי. רבותיי, תראו, ולהיות מניעה עצמה, לא שווה כלום, לא שווה גרוש. התזה זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. כנראה אתם נהנים מזה. רבותיי, אסור לעשות בהתזה. זה הסרטון האחרון שאני מעלה ליוטיוב. אחרון. תודה. אני חולה עליו. ועל הזוויות. הכל. זה יצירת אומנות. חייב לומר שאני מדי פעם מסתכל ברשימה של מה מופיע אצלך היום, וזה סרטון באורך 10 דקות, ואני אכן ישבתי וצפיתי בכולו. פעם וחצי. אני רק מבקשת שזה לא יהיה הסרטון האחרון, אריה. חלילה. בבקשה. אריה, אני חושב שזו תחילתה של ידידות מופלאה בהחלט, ללא צביעות בהתזה. בבקשה. בלי זה. טוב, מסעיות וגשרים, אחרי כמעט 4 שנים פה, אתה יכול...